הפלייאוף. מיד מתחילים. מתחילים. פלייאוף בחסות. מחפשים לקנות רכב? רוצים לשדרג את הרכב הקיים? עכשיו זה סיפור קליל. רכב קליל, רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. סנפלאואר, מגוון זרים בעיצובים מיוחדים מ-50 שקלים. סנפלאואר, גושן 60, קריית מוצקין. 8-4-2-4-5-2-4. ועכשיו הפלייאוף מתחיל. ערב טוב, שבוע טוב, הפלייאוף, מהדורת יום ראשון. אנחנו פותחים שבוע, שבוע לא רע בכלל. מכבי חיפה אמש מנצחת 2-1 את בני סכנין, ניצחון דרמטי. צמד לעומר אצילי, כולל שער בתוספת הזמן. הרבה מאוד טענות מצד אנשי סכנין, גם על זה נדון. והערב הפועל חיפה יוצאת למשחק חוץ מול ממסה מחשדוד, משחק שהוא מסט מבחינת אלישה לוי והשחקנים שלו, כי כל תוצאה מלבד ניצחון, ואנחנו יודעים איך זה מתחיל לעבוד. ערב טוב, דורון בנדור קומפוט. ערב טוב, ערב טוב, כן, באמת, כיף היה, אתמול היה באמת ניצחון. נהנית. נהנית, לא, נגיד לך ממה. רגע, רגע, חכה. שוויה, שוויה. ערב טוב, ניסן, קניאס, קניאס. ערב טוב, ושבוע, גם אתה נהנית, ושבוע טוב, שהתחיל טוב, יימשך טוב ויגמר מצוין. בעזרת השם. בעזרת השם. יופי. אגב, גם להפועל חיפה בהצלחה גדולה היום.
מאוד. בהחלט. שהצליחו גם. בהחלט. אנחנו רוצים לומר תודה רבה לעמוד הפייסבוק שהם משתפים אותנו. אנחנו נפתח היום דווקא עם מכבי חיפה שרופות ביציע. כי... וואלה, מה? כן, שרופות. אני מאוד אוהב את האוהדות של מכבי חיפה. אתה לא יודע אם פעם אחת נשמע אותנו פה. כן, תשמע, אחלה חברות יש שם. יש שם את פרט חימי ואת גלית. מה, מכיר? שם, בטח. די, גדולות אתן, כל הכבוד. אוהדות לילה ולילה. רק בחיפה יש מכבי, שם זה יחזקאל והחברים. יש לנו את מכבי חיפה קבוצת האוהדים הרשמית, מכבי חיפה עמוד האוהדים הרשמי, הכל על מכבי חיפה דה גרין וול, מכבי חיפה עדכונים, מכבי חיפה משפחה ירוקה, זה שיקו ושוט, ויש את ותיקי מכבי. שקיבלו חיפה. המון כבוד בשבוע שעבר מיינקלי שחר, מהמועדון, וראויים להערכה. בהחלט. כי בלי עבר אין עתיד. אמת. טוב, אנחנו מתחילים עם מה בוער שלנו. מה בוער פה לאנשים באולפן? אני אומר לך, אני אתחיל. יש שערה גדולה מאוד, אני מקבל בוואטסאפ. שערה. אני מקבל בוואטסאפ. אני רק אומר לך שהתחזית אומרת שחם מאוד. השאלה רק אצלך שערה. כן, אני מקבל המון. אני לא אוהב לדבר על פוליטיקה ולא אוהב לדבר על זה. אבל אתמול קרה מה שקרה בסמי אופר. מה קרה בסמי אופר? כולנו שמענו את השירים. אירוע עצוב מאוד. השירים האלו עוברים עכשיו. בוא נגיד... תראה, אין מקום לשירים של הפגנות שיש אותם. רגע, עוד לא. אם עכשיו צופה בך עכשיו יוסי מגבעתיים, שלא ידע בכלל על מה מדובר. אז אני אומר. אז אני מספר. ניתן את הרקע, לקראת סיום המשחק. לא, לקראת סיום המשחק. מכבי חיפה... ברגע שמכבי חיפה הפקיעה את השער ועלתה ל-1-0, אחרי ביטת הפנדל של אצילי, עכשיו תגיד, בעיה. זה בדיוק היה. זה שמעת גם אחרי? אין בעיה. זה התחיל שם. אז אוקיי, אני מודה ומתוודה. היו בהתחלה איזה כללות בין המחנות האוהדים. הסרטונים שרצים... כללות בין כל מחנות, זה לא מעניין. רגע, הסרטונים שרצים מראים אלפים מאוהדי סכנין שהגיעו את אמש. כל היציאה. אמרתי אלפים, מה אמרתי? בודדים? אמר אלפים. מה אתה רוצה שאני אגיד? שספרתי אותם? 98% מהיציאה. יופי. אתה ספרת 98%? רואים, לא צריך לספור. אז אני אומר אלפים. מה, אתה יותר טוב מזה? אני לא מבין. אני לא מייפה את הדברים. אני אומר את הדברים כמו שהם. אוקיי. שרו את השיר, ברוח ובדם נפדה את אל-אקצה. כן, ואני אומר... לכדורגל אין קשר. לפוליטיקה יש קשר, ואנחנו יודעים שפוליטיקה וספורט, אנחנו לא רוצים לערב. אגב, וואפה קבוצות שמערבבות... אם היה הפוך שירים, מסרף לכם הכפר ודברים כאלה, אני הייתי מגנה את זה באותה מידה. אם בית"ר ירושלים עושים את זה, עורך דין ניר רשף של ההתאחדות לכדורגל כבר ממלא טופס תביעה, ובית"ר עומדת לדין, ואני לא יודע מה העונש עד כדי רדיוס. אנחנו זוכרים את מכבי חיפה עומדת לדין על זה שקונטה פינטז, ששתי אוהדים נעמו לו מהקהל, שני אוהדים, אנחנו לא מדברים פה על יציע שלם. ההתאחדות לכדורגל מצאה מקום להעמיד את מכבי חיפה לדין. אגב, להבנתי, סכנין לא עומדת לדין. אז מי, לא, מי, אני לא, אז אני לא מצליח להבין את זה. נכון לעכשיו, תשמע, אני בפריגם שלפני המשחק, נתתי מחמאות אדירות לסכנין. אתה מסכים איתי שאסור בתכלית האיסור לערב פוליטיקה וספורט. מעשה מכוער, בטח בימים טרופים אלו. מעשה מכוער, בטח בימים טרופים אלו שאנחנו ראינו שיש גם במגזר הערבי, בוא נאמר, אזרחים נאמנים שעוזרים למדינה ותפסו את המנובלים שברחו, באים חבר'ה כאלו מסכנין, שבאמת, אתה יודע מה, להצדיע להם על המועדון, איך הם מצליחים להביא 4,000 צופים. להסיר את הכובע. אתה יודע מה, אם היו יותר... בנו קבוצה... אם היה יותר מקומות, היו מביאים. בנו קבוצה למופת. קבוצה נהדרת. שאני אמרתי, יכולה להיות האשדוד של העונה שעברה. אולי זה לא קשור לספורט. שנייה, יכולה להיות האשדוד של העונה שעברה. אבל ברגע שאתה מערב פוליטיקה בספורט, ואחרי שאתה סופג שר, למה הם לא שרו את זה לפני? לא, היה התחממות בין הרגע. גם אם אתה חושב... אז חברים, אתם אומרים שאני אומר שאסור לערב פוליטיקה וספורט, ואנחנו מדברים על זה. אז כותב לך... רגע, כותב לכם אחמד אגבריה, ואני חייב להקריא את התגובה שלו. אז תגידו לי אתם, האם אתם תוכנית ספורט או תוכנית פוליטיקה? קודם כל, אנחנו... רגע. אנחנו שמענו את זה. אחמד אגבריה, אנחנו... בוא, תקשיב, אנחנו לא אטומים למה שקורה. אנחנו תוכנית ספורט, אבל אנחנו מדברים על הכל. וקרה אתמול משהו במהלך המשחק, שהאוהדים, מה לעשות, כל היום מסתמסים ושולחים, וזה מרגיז. לראות את זה זה מרגיז, ולא נתמם, בגלל שאנחנו תוכנית ספורט. אנחנו באים ומעלים את זה, כי חובתנו להעלות את זה, וגם אם היה בצד השני. בפריים טיים של ערוץ 12 זה לא יעניין את אף אחד הדבר הזה, מתעסקים בדברים אחרים. צריך להוריד. שזה ביתר ירושלים. אז הנה, נפתלי רומן כותב, יש דין לביתר ודין לכל השאר. נכון? אתה מסכים בזה? כן, לא לכל השאר. שיש, בוא נגיד ככה, מקלים עם המגזר. בוא נאמר, השורה התחתונה שלך, השורה התחתונה שלך, היה צריך להעמיד את בני סכנין לדין. אתה יודע מה אבסורד? היה צריך להעמיד את בני סכנין. חד משמעי. חד משמעי, דעתך דורון? רדיוס 4 משחקים.
תקשיב. ארבעה משחקים רדיו. ארבעה משחקים רדיו. לא, לא, אני לא. אני אומר לך, ארבעה משחקים רדיו. עודתו של ניסן. אני קודם כל, כדי למגר את התופעה הזאת, שהייתה חמורה מאוד בעיניי. מאוד חמורה, אני אומר לך את האמת. אז היית מעמיד לדין. הייתי מעמיד לדין, אבל בקטע... מה תיתן, 10,000 שקל קנס? תקשיב, לא כן. זה לא ייתן כלום. קודם כל, להעמיד למען יראו ויראו. חבר'ה, בואו, אתה לא יכול עם כל הכבוד להשתמש בביטויים האלה שהיו אתמול. זה היה... לבוא ולהגיד לך... רוח ובדם זה ביטויים אלימים. זה ביטויים, וזה... בואו, תקשיבו... תגיד לי, חזיזה עמד לדין... חבר'ה, זה מתחיל עם הקטע של מונס... על שירים בפאב! על שירים בפאב, העמידו אותו לדין, ארבעה משחקים הרחיקו אותו. מכבי חיפה עמדה לדין על קונט, שתי אוהדים, שאולי הנזירה מריה הייתה שם, לא יודע מה... שמע את זה, אף אחד לא שמע את זה. פה כל העולם שומע את זה, זה בסרטונים, בהתאחדות הכדורגל, ניר רשף לא רוצה להיכנס לזה. הוא מפחד, הוא מפחד, אין איזה בושה שלא מעמידים אותם עדים, בושה. אנחנו חיים עם הערבים ביחד. זה לא קשור. רגע, שנייה, והם חיים איתנו ביחד. אני בטוח שגם בצד של המגזר היו רוצים למגר את התופעה הזאת, לפחות חלק, לא אלה שהיו אתמול, היו רוצים למגר, אנחנו רוצים לדבר ספורט. נטו, ספורט נקי. כשאתה רואה את מונס דבור למשל, נותן משפט כזה אומלל, ואחר כך אתה רואה עכשיו את הדבר הזה. חבר'ה, אתה אומר, הלו, מה קורה פה? הלו, בואו נרגיע, אתם, זה ספורט. עוד כאן מה אתה רוצה שנשב ולא נדבר תראה, על זה? תראה, את האינטראקציה בין אוהדי סכנין לביתר ירושלים אני מבין. גם אוהדי ביתר שהם... רגע, אני רוצה לעשות סדר בדיון, אבל אני רוצה לעשות סדר בדיון, כדי שלא יברח למקומות שאנחנו לא רוצים להגיע אליהם. כותב לנו... אתה כבר רוצאתם אותי, אברהם קסטל, אתם מדברים על אהבת חינם, איך היא אהבת חינם עם קריאות מן הסוג הזה? נכון, לכן רוצים למגר. את האינטראקציה בין אוהדי ביתר ירושלים לסכנין שהיא מכוערת, אני יודע שהוא מבין, אלו מתחילים, אלו ממשיכים, או אלו מתחילים, אלו ממשיכים. מכבי חיפה, אח של שחקן בסכנין, משחק במכבי חיפה. וכמה יש? וכמה שחקנים מהמגזר, כל הכוכבים הגדולים של המגזר הערבי יצאו ממכבי חיפה. כמה יהודים משחקים בסכנין, אתה יודע? כמה אוהדים יש למכבי חיפה מהמגזר הערבי? ככה צריך. מתוך ה-20,000 מנויים, שיתוף פעולה. אולי 20-30% זה מגזר ערבי. נכון. בהחלט, אלה המספרים. אני אומר לך אותם, מספרים מבוססים. אגב, מה שיפה היה לראות אתמול. אז איך אתם מעיזים לעשות את זה? עבדאללה ג'אבר, שני אחים, משחקים אחד מול השני. זה מה שאני אומר, אז איך אתם מעיזים לעשות את זה? עכשיו, מכבי חיפה, סכנין, זה תמיד אחווה, תמיד... לא מצליח להבין את זה. ושום התנצלות, אני הייתי מצפה מאבו יונס, או מישהו מבכיר מסכנין שיעלה כמו גבר, ויגיד, שמו, טעינו, אנחנו נפיק לקחים, נעשה הסברה, נדבר עם הקהל שלנו. מה יש? לא בושה. אני חייב לומר, פניתי לגורמים בהתאחדות הכדורגל, במחלקה המשפטית. לא יעשו כלום עם זה, לא. בדקתי, לא עומדים לדין. זו השורה התחתונה. אבל שלא יעמידו גם את ביתר, מחר אם ישירו יישרף לכם הכפר, שלא יעמידו אותם גם לדיון. אני אומר, לא. למה? אני אסביר, אני מסביר. אני קורא לכל גוף בהתאחדות לכדורגל שנמצא תחת בית הדין, להעמיד לדין כל קהל שקורא קריאות שלא קשורות לכדורגל. כן, אבל אם לא מעמידים אחד, לא לעשות איפה ואיפה. זה, תשמע, אז אם אני מחר עושה עבירה במגרש ושובר למישהו את הרגל, ולא יעמידו אותי לדין, אז שהוא ישבור את הרגל, גם שאותו לא יעמידו לדין. נכון? לא. ככה זה עובד? לא, זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה. שכל מי שעושה משהו שלא קשור לכדורגל, בדיוק, בואו תתעסקו בספורט נטו. זה מה שבוער לך, ניסן, מה בוער לך? מה שבוער לי, תשמע, אז אתה יודע, ישבתי פה בחודש דצמבר. בשנה שעברה, בדצמבר 2020, ופימפמתי בכל תוכנית אפשרית. פימפמת. כן, את כל מי שצריך. זכותו יאמר. פימפם. אצילי, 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 עומר, אצילי, אצילי, עומר, אצילי, בכל תוכנית. אוקיי. עד כדי, אתה יודע שהגיעו גם אלו מהמסגר, די, נו מה, אתה מקבל אחוזים על העברה? לא. האחוזים שלי זה הצלחה של מכבי חיפה. כל כך האמנתי בבחור הזה, חייב להיות כנה ולהגיד שאני עוקב אחריו עוד מראשית הקריירה שלו, שהוא היה בראשון לציון, אחרי זה המהלך האדיר של טביב שלקח אותו לביתר ירושלים. פינטזתי שהוא יחתום במכבי חיפה בגלגול הראשון, אבל הוא רצח למכבי תל אביב טבעי, כי אז מכבי תל אביב באמת הייתה המועדון הגדול פה ושלטה, והוא רצח למועדון שלוקח על תארים. בגלל זה הוא גם העדיף את מכבי חיפה עכשיו על ביתר ירושלים. ואמרתי אז לכל מי שרצה לשמוע, שמעבר לזה שהוא יביא ערך מוסף בהדווח המיידי ויביא את האליפות למכבי חיפה, הוא יבסס את מכבי חיפה כשליטה בלתי מעוררת של הכדורגל הישראלי בשנים האחרונות. אז אני יכול להגיד אפילו שהוא אפילו מיישם עוד אפילו הרבה יותר מה שחשבתי. הייתי בטוח שהוא יביא מספרים, אבל לא ברמה כזאת. ואני יכול היום להגיד, עומר אצילי, באותה נשימה עם יוסי בניון, עם יניב קטן, עם אייל ברקוביץ', עם חיים רביבו, בכל קבוצה של מכבי חיפה, בכל הזמנים,
הוא היה מוצא מקום, לא יודע אם בהרכב, בסגל וברוב הקבוצות גם בהרכב, הוא לא נופל מאף אחד שהיה פה לפני, הוא שחקן יעיל, ויש יתרון אחד למשל להציל לי על הרבה הרבה שחקנים גדולים, למשל אפילו על חיים רביבו. חיים רביבו היה שחקן ענק, הוא לא עשה את אלו שלידו יותר גדולים. אותו דבר גם ערן זהבי, שחקן ענק, אבל התלות של הקבוצה שהיא מפתחת או נבחרת, או הקבוצה שהוא משחק בה היא אובססיבית עליו, ואם הוא לא טוב גם במכבי תל אביב זה היה ככה, אתה מרגיש את זה. אצילי עושה את השחקנים שלידו יותר טובים. הוא מפרה אותם, הוא עושה אותם יותר טובים, הוא מכניס את כולם למשחק. והשחקנים של מכבי חיפה, כולם היום מבינים איזה נכס יש למועדון הזה. ומייק חוויה, אני מייק כותב לך, לא ניסן, בניון, קטן, ברקוביץ', רביבו, איפה הלכת ניסן יא חביבי? אז בוא, קודם כל, עם כל הכבוד, זו דעת שאלה. אז אני אתן עובדות. אני מת על כל השחקנים האלו שהזכרתי פה. הוא בלבל שלהם, בוא נאמר. בוא נאמר ככה, תוציא את המספרים שיוסי בניון נתן במכבי חיפה, שהוא שחקן של מספרים, תוציא, אני לא בדקתי, תוציא את המספרים של אצילי, אני אומר לך שפר עונה, קח את העונה הכי גדולה של יוסי. שפר עונה, הוא נתן מספרים יותר גדולים. תוציא את המספרים של... לא, רביבו לא, כי רביבו היה גולר. אז יוסי בוקר כותב לך גם פימפם את המבוק האוט ותראה מה נשארנו. קודם כל הבאנו את ריינסטריין, ואני מקווה מאוד שהוא יהיה טוב. מחכים לו. מבוקה זה שחקן עבר במכבי חיפה, הרשו לי לא להתייחס למי שהיה פה בעבר, זה לא רלוונטי, אנחנו צריכים להתייחס למי שבעתיד. אני חייב להודות, רז מאיר העונה מאכזב אותי, הוא פחות טוב. הוא בירידה. הוא בירידה ו... הוא פחות טוב מה שהיה בעונה שעברה. אין סיבה שהוא בירידה, חבל. חבל. אבל הביאו מכבי חיפה את סטריין, הוא היה אמור להיות המגן הפותח. אולי זה מה שגרם לו. הוא פוצע, הוא פצוע, חבל. מקווה שזה יהיה טוב. אני רוצה משהו לגבי אצילי. אין ספק שבאמת אי אפשר שלא להתאהב בבחור הזה. מדובר בשחקן, באמת אני ניסן, לזכותך יאמר ששנה שעברה באמת צעקת. אני כל החיים ראיתי אותו כשחקן שובר שוויון. גם, זאת אומרת, לא ראיתי אותו ברמות כאלה מטורפות, כי אתה היית באטרף, שתביא אותו ואז הוא ישנה את פני הקבוצה. אתה יודע למה, דורון? כן. אני רק אמשיך אותך ותמשיך אחרי זה. כי אני יודע שמכבי חיפה עם ברק בחר זה קבוצה תוססת התקפית, ולא כמו מכבי תל אביב מיביט, שזה מחנה עבודה, שלא מגביל את השחקנים. מסכים איתך, מסכים איתך, נכון. היה סחוט, היה רץ עם המגן כל פעם. אמת. אם הוא לא היה רץ עם המגן, מיביט שהיה קם, כמו רסר המחנה מסתכל. אני יודע את זה משחקנים ששיחקו שם. אז אביחי עדין כותב, ניסה אתה גם מפלפל, רז מאיר, בינתיים אתה עושה לו עוול. אבל יש פה תגובה שאני חייב שתקרא אותה, כי אני לא מצליח להבין. אחלה ערב, כותב צח גור, כותב ערב טוב, תאמין לי נחמני אצילי, זה V8 טווין טורבו, כן? ניסן, אתה מסכים? הוא שואל. אני חושב שהוא טווין טורבו, משולב עם מנוע חשמלי, מנוע מימן, מה שאתם רוצים, מנוע צילון, הכל יש בו. ומעל הכל... איזה מחמאות? ומעל הכל, יש לו פן מנטלי מטורף. פן מנטלי מטורף. זה שחקן ברמות של אנחנו רואים בטופ האירופאי. כן. למה? כי הוא יודע להביא את עצמו לקבוצה בדיוק ברגעים שצריכים אותו. הצדיון שלם כמעט קבע האור בשער של סכנין. אבל אתה ידעת, יש אצילי, אתה יודע שהכדור יצא מהרגל של דין דוד? אני לא יודע מי עמד שם לפני אצילי, זה היה חזיזה, אני חושב. אתה יודע, אני, בלב שלי, אתה יודע, התפללתי שמישהו לא ייקח את הכדור הזה לאצילי, שזה יגיע רק אליו. ושהוא עמד עם הפוזיציה ולכוון לתוך הביתה, אני כבר קפצתי. ידעתי שזה יהיה גול. זה האיכות של השחקן הזה. לגמרי, ואז אני בא ואומר, באמת מדובר פה בשחקן שהוא שובר שוויון, שהוא סוחף אחריו. הוא היה, אבל צריך גם להודות. שחקן גדול גם במכבי תל אביב. איזה שאלה, נכון? איזה שאלה. אם שזה, הוא שחקן גדול לא היום, מפתיע. במכבי חיפה. זה לא מפתיע. אז הוא היה במכבי חיפה, לא, לא, שחקן לא. גדול. לא. גם בביתר הוא היה שחקן אבל, גדול. אבל זה לא צריך להפתיע, תודה. כאילו הבאנו את הצילי, כאילו, לא, בעלומה. הוא יותר טוב מה שהיה במכבי תל אביב. אני לא יודע, במכבי תל אביב הוא היה מצוין. לא, הוא יותר... גם בביתר שלנו הוא היה מצוין. הוא נותן מספרים יותר מאשר במכבי תל אביב. מהסיבה הסברתי לך. במכבי תל אביב, אם השחקן כנף לא יורד עם המגן עד ה-16, אם הוא לא, שחקן כנף הוא לא מגן, הוא לא יכול לשחק. ושחקן כדורגל, התקפה, שאתה נותן לו כל הזמן לעשות משימות הגנתיות ולא רק לחץ גבוה, מילה לגבי הצירי, שוחט אותו, אגב, מספרים, אני עושה ספוילר. מספרים, רגע, שנייה אחת. יאללה, תן לי מספרים. חברנו דור איקה, אז דורון, תקשיב. עומר אצילי במכבי חיפה, 35 משחקים. 14 שערים, 13 בישולים, מעורבות בשער כל 95 דקות. I rest my case, כמו שאומרים. וזה, אני או, אומר, וזה, אי אפשר להתווכח עם מספרים. וזה עוד שהוא התחיל את העונה, בעונה שעברה חודש, ספוילר. לקח לו זמן עד שהוא נכנס ל-4-5 משחקים, תוריד מהסטטיסטיקה, כי זה רק היה לו ריס חלודה. ספוילר לכולם, מחר בבוקר טור אדיר של ניסן קניאס, צפוי לעלות לאתר ולדיגיטל של רדיו חיפה, לגבי? בנושא עומר אצילי. אני אומר לכם, טור V8 אטמוספרי.
קראתי אותו. מגיע לו. קראתי אותו. מגיע לו. משהו עבר הבחור הזה, אתה יודע, יש צדק בעולם. אני חייב להגיד לכם משהו אחד לגבי אצילי, מה שמדהים בו בעיניי, זו המשבצת, הבלטה הזו. כן. כמו מייקל ג'ורדן. יש לו מקום שכאילו, אין, זה המקום הזו, הנקודה הזו במגרש. זה אותו שער גם נגד מכבי פתח תקווה בגביע, אותו בלטה. כן, יש לו, הוא אוהב את הבלטה הזו. נכון. אפרופו בלטה, ביקש ממני עומר לקרוא את מה שכתבתי היום בישראל היום לגבי הבלטה הזו, אז אני שמח עומר שקראת, ואני מקריא. סיפרתי שזה היה ערב מרגש בסמי עופר, כי כדורגל מורכב מרגשות, אמוציות, דרמות ושערים. כל אלה היו במשחק בין מכבי חיפה לבני סכנין, לשתיהן היה חלק, אבל ההבדל היחיד היה של הירוקים ושל עומר אצילי, לסכנין, לא. בשכונה של פעם היה מה שנקרא בלטה. זו הנקודה במגרש שבה המלך של השכונה מבקיע בכל ביתה. הכדור תמיד הולך לחיבורים. אף אחד לא יכול להגיב לכך. עומר אצילי הוא המלך היום של מכבי חיפה, ויש לו את הבלטה הזו שממנה הוא תמיד כובש. על הפנדל הראשון שכבש מיילה, אבל גם מהבלטה, הכדור הלך לאותה נקודה, החיבור של מחמוד קנדיל. אגב, הבלטה זה מושג מכדורסל, רק בשביל שזה, הוא שוכפל לכדורגל. אצילי שכפל אותו. תודה למי הבלטה? למיקי ברקוביץ', גדול השחקני ישראל, היה לו את הבלטה מהצד של ה... מעבר לקשת של השלוש, ידעת שמיקי מקבל שם את הכדור, זה שלשה, ובתקופות עוד גם שזה היה שתיים בשנות ה-70, אז להציל יש את הבלטה, הוא מתכוונן עליה, אי אפשר לעצור אותו, ועוד פעם, הדבר הכי טוב שאני רואה בו, זה שהוא עושה את כל השחקנים שלו עוד יותר טובים. אני, כן, אגב, אני, כשאני רואה את רודריגז למשל, גם הוא שחקן חבר, אולי, הוא לא, אתה יודע, אילוי כמו אצילי. לא, זה משהו אחר. לא, אני רוצה להביא... זה סגנון אחר, הקהל מתחבר יותר... ברור שם מתחבר. קהל מתחבר תמיד לכוכבים. אבל יש לך פה ניסן, חבורה של שחקנים. לא לוקחים אליפות לבד. יפה, אין דבר כזה. יפה, זה מאוד חשוב. אין דבר כזה. אתה יודע, זה לא אצילי לבדו. גם בימים, להבדיל אלפי הבדלות. זה לא אצילי לבדו, צריך לזכור את זה. ברור, גם בימים שמסי, כולם חשבו זה מסי, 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 מסי ענק, אבל היו לידו שחקנים, איניאסטה וצ'אבי ובוסקטס, והיו כוכבי כדורגל בברצלונה. אז אנחנו רואים שברצלונה איבדה את האיכות, גם מסי לבדו, הוא לא הצליח לקחת אליפות. היה רק שחקן אחד בעולם בכל הזמנים שהצליח לעשות לבד תארים, זה דייגו מרדונה. אבל זהו, רק אחד שלקח בנפולי עם קבוצה בינונית מינוס אליפות, ועם נבחרת ארגנטינה עם חוטבי עצים לקחת המונדיאל. שי בונפין כותב, רודריגז חייב לשחק כל הזמן, שחקן מדהים. שחקן... אגב, היה נהדר אתמול. מה זה נהדר? אני רוצה מילה שלכם למחמוד ג'אבר. קודם כל, מחמוד ג'אבר, פשוט... 20-20 מסירות מדויקות. אני עד היום לא עקבתי בכלל למחמוד ג'אבר. שישה חילוצי כדור בחצי מגרש של היריבה. אני לא עקבתי אחרי מחמוד ג'אבר עד הכתבה, ואז התחלתי להבין שמדובר פה באמת באיזה שחקן, שהוא שחקן פנטסטי. כשראיתי אותו, הבנתי במה מדובר. כוכב כדורגל. לא יודע עדיין כוכב, אבל... תשמע מה שאני אומר לך. לתת פרימרה כזאת, היא במשחק ראשון שלך בליגת העל. עם 20 מסירות ללא טעות. עם סמי עופר כמעט מלא, משולב באמוציות, משחק מול... קצת התרגש עם העקב. לא משנה. אני חושב... אני רואה את זה הרבה, את המוטיב הזה במכבי חיפה. אין לי בעיה עם עקבים ב-3-0 שהמשחק מוכרע. ב-0-0, 1-0, חבר'ה, זה לא כדורגל. אני גם דולף חזיזה, גם ג'אבר, גם אתה רואה את שרי לפעמים. תנו כדור, איך אמר מלמיליאן, כדור ברשת, זה הגול הכי יפה. זה ממש מרגיז לראות את הדברים האלו לפעמים. דור בן אבו כותב, אלי מוחמד החתמת העונה, אגב נכנס נהדר מהספסל. לא הבנתי את השאלה, אברהם, אני אשמח אם תחדד אותה לגבי ה-100-100, לא הבנתי את זה. שחקן 100-100. אודי הראל כותב שג'אבר היה טוב במחצית הראשונה, בשנייה הוא התעייף, יש בזה משהו. טוב חברים, לגבי ג'אבר, הרי הוא נכנס להרכב של מכבי חיפה, רק בגלל סיבה אחת. בגלל? שהבופני בחוץ. ברור. זאת אומרת, אלמלא הבופני בחוץ... ולקחת הזדמנות בשתי ידיים. לא, קודם כל, יכול להיות שהוא... זו האמת. אלמלא הבופני בחוץ, הוא לא היה משחק. נכון. חבר'ה, כמו השחקן שנפצע, ברור. אתה מחליף אותו ואז. תירגעו, יכול להיות שהוא גם היה משחק, גם אתמול גם הבופני היה, כי יש רוטציה, וברק יודע... לא, אם הבופני היה אתמול לא היה משחק? יכול להיות שכן, אז בכלל למה. לא פותח. הוא היה פותח גם, אני אסביר לך גם למה, כי גם אבו פני היה אתמול, הוא לא היה משחק, כי אתה לא יכול לשחק עם אבו פני 90 דקות נגד סכנין, 90 דקות נגד פיינורד, ו-90 דקות נגד מכבי תל אביב. הוא גם היה מקבל, כמו השחקנים הבכירים האחרים, את הרוטציה לנוח אתמול. ככה אמורה להתנהל מכבי חיפה, ברק בחר הבין את זה מול חדרה, גם לוותר על איכות, בתמורה למנוחה של שחקנים, אין ברירה, ותשלב אותם ברגעי אחר. ראינו אתמול שברק בחר עשה את החילופים בדקה 60, שאז מכבי חיפה השתלטה על המשחק, והייתה צריכה להכריע עוד קודם, היה החמצה של אצילי, שבדרך כלל עם עיניים עצומות הוא מפקיע את זה. אני רוצה להגיד בוקר טוב
ללב ששומע אותנו בניו יורק הבוקר, וגם לאופיר גנות ששומע אותנו בקליפורניה, יש הרבה בארצות הברית, סיפרו לנו פה החברים על, על כך ששומעים אותנו בארצות הברית, זה כיף, כיף לשמוע בכל רחבי ארצות הברית. איזה כיף. וניסן אוהב את ארצות הברית. מאוד. שמוליק שומע אותנו גם, גם בקנדה, אז בכלל יש לנו ככה... גם אני אוהב את ארצות הברית. שאלה מתי תגיע לשם. הייתי, מה? מה קרה לך? מתי? סיפרת לך ש... מתי זה היה? סיפרתי לך, שלחו לי 30 דולר שם ב... הלכו לך 30 דולר בקזינו. ניסן, החזרת לו בסוף את ה-30 דולר? שלחו לו בארצות הברית. כמה הפסדת שם, ניסן? למה, אני של דון דלסון? אני אצטרך לך... זה הבוס שלי, יכול לברכה. הוא יכול להחזיר לו, אתה יודע, הבנים של הווניג'ן והפלציו. חברים. אבו פאני. רגע, אני רוצה, אפרופו אבו פאני, שואל אותך אור לבקוביץ', האם יש חדש בגזרה? אני יכול להגיד לכם ש... יש מסע ומתן, אבל לא יודע אם זה יגיע לידי בשלות של הסכם, אבל יש, כן, יש מסע ומתן. אין ספק שה-24 שעות הקרובות יקבעו את גורלו של אבו פאני. אני גם חושב ככה, בדיוק. תסביר. 24 שעות, אם לא תהיה תזוזה ולא תהיה... מכבי חיפה לא תמצמץ. בוא נתחיל עם זה. אם אבו פאני לא יבין שהעתידו וגורלו בשנה הקרובה, והיציע פה הוא יהיה לו לדעתי לבומרנג. אתמול לחיצת יד בינו לבין ינקה לשחר. כן, לא משנה. בוא, אבו פאני משדר. במהלך המשחק. אבו פאני משדר. אוהד מן השורה. עצם זה שהוא הגיע לאצטדיון. הוא חייב להגיע, זה משחק ביתי. לא, לא קשור. שנייה, שנייה. אבל הוא משדר אנרגיות טובות. הוא יכל לבקש להשתחרר. הוא לא יכל לשבת ביציע וזהו. לא. ולכת הביתה. הוא יכל גם לבקש להשתחרר ולא להגיע. הוא רוצה להיות במכבי חיפה. שחקן שלא בסגל יכול לבקש להשתחרר ולא יכריחו אותו להגיע. אתה ראית אותו שהוא מעורב, הוא יושב על צוות השיפוט, והוא עושה את כל מה שהוא יודע לעשות. אגב, זה הטמפרמנט שחסר למכבי חיפה במגרש, מעבר לאיכות של אבו פאני, הטמפו הזה, מה שהוא נותן בתוך אין עוד שחקן במכבי חיפה שעושה את זה. אולי חזיזה. בוקר טוב גם לצפון קרוליינה, ניסן. נורת קרוליינה. נורת קרוליינה. כן, יש זה, גם נורת קרוליינה. יש אוהדי מכבי חיפה, יש כנראה בכל מקום על הגלובוס. יש לנו? עוד מעט יהיה לנו. טוב, ביקש מאיתנו אחד מאוהדי מכבי חיפה, בחור בשם אבדאללה, דיבר איתך ביום שישי בפאנל? כן, ניסן? כן, אבדאללה. אתה איתנו? כן. אבדאללה דיבר איתך ביום שישי בפאנל, הוא חושב שבכל סוגיית אבו פאני לא נאמר כל מה שהוא רצה לומר. הלו, אני כעס, רק להזכיר. שנייה, אני אזכיר. הוא ביקש, הוא דיבר על מכבי חיפה, על כל סוגיית אבו פאני, ניסה לעשות השוואות, הוא טוען שהוא לא הבנתם, לא הבנו אותו, נכון? שנייה, אני רק רוצה להגיד מה אני הבנתי. אז בוא נגיד לו שלום וערב טוב. ערב טוב, אבדאללה. שלום, שלום לכם. אהלן, אבדאללה, מה שלומך? כל מה שלא הבנת וכן הבנת, אבדאללה עכשיו יבהיר. רגע. אבל אבדאללה, קח בחשבון. כל מה שיש לניסן לומר, הוא אומר. יהיה פה דיון, אתה תיתן, יש לך דקה שלמה מעכשיו, כל מה שאתה רוצה בסוגיית אבו פאני, אנחנו בדממה, רוץ. כן, גם רציתי קצת להגיד איזה משפט על המשחק אתמול, אבל... אתה יכול גם לדבר על זה, אבל בוא נתחיל בסוגיית אבו פאני, כי זה כרגע הנושא בתוכנית. אוקיי. אז אני, תקשיבו. תן לו לדבר. אני חושב שאבו פאני, אם ניקח דוגמאות, ואני עכשיו לא אשווה אותו מול קיליאן אמבפה מפריס סן ז'רמן, אין מה להשוות, אבל תסתכלו איך שם מתייחסים לבן אדם, נותנים לו לשחק, הבן אדם גם לא רוצה להישאר בקבוצה הזאת, ועדיין נותנים לו ונותנים לו לשחק ולפתוח בהרכב, ומשלמים לו מה שהוא רוצה. אני לא משווה ביניהם, כי קיליאן זה נמצא במקום אחר, אבל בליגה שלנו וברמה שיש לנו, כן אפשר להשוות, אוקיי? אז מה שאני מנסה להגיד, שאבו פאני זה שחקן מוכח, זה שחקן נבחרת, זה סמל גדול במכבי חיפה של היום. בואו, הוא לא רוצה, הוא גם, מצד שני כן, אבל הוא כן רוצה להישאר במכבי חיפה. נכון. הוא מת להיות פה, הוא מבקש סכומים מסוימים, שאחרים קיבלו אותם פה ומקבלים אותם, אוקיי? בואו ניתן לו להמשיך לשחק השנה הזאת, לשלם לו מה שהוא רוצה, ואם בסוף השנה יש לו הצעה מחול, שילך, ואם אין הצעה מחול, שישבו אותו כמו שצריך, ולא צריך לבייש אותו ולייבש אותו, וחבל על השחקן הזה, חבל על כל זה, ואני חושב, הם לא התנהלו איתו כמו שהוא היום, והוא כוכב על, ואחרים היו כוכבי על, והתייחסו איתם אחרת. אוקיי. אוקיי, אבדאללה, תן לי שנייה. אלה הדברים של אבדאללה. אוקיי, אני רוצה עכשיו לענות נקודה. אני מבין אגב את ההשוואה שלו. שנייה, אני אסביר לו למה הוא טועה בענק. אוקיי. קדימה, רוץ. קודם כל, רגע, אבדאללה, תן עכשיו לניסן לענות.
עבדאללה, עכשיו תקשיב. רגע, תן לניסן לענות אחרי זה זכות הדיבור. אני רוצה להגיד משהו. אני אתן לך אחרי זה לדבר. עם כל... משפט, משפט, בבקשה. כן, בבקשה. אני לא רוצה להיכנס לשמות של שחקנים אחרים, כי זה קצת מרתיח אנשים פה, אז אני לא רוצה להגיד... בואו נדבר על אבו פאני, וזה מה שאני רוצה. אוקיי. בסדר גמור. אוקיי. קודם כל, אתה אומר ששחקנים אחרים כן קיבלו את המחיר שאבו פאני מקבל. אתה נאחזת ביום שישי בפאנל בשמו של יניב קטן, שקיבל בזמנו באמת שכר גבוה, אבל פני הכדורגל... שנייה, רגע, רגע, רגע. עבדאללה, אתה דיברת? עבדאללה, דיברת? תן לי להשלים. פני הכדורגל היה שונה, נכנס ארקדי גיידמק עם סכומים מטורפים, והמניה הייתה כלפי מעלה. גם אריק בנאדו בזמנו קיבל שכר גבוה מאוד בביתר, שעזב את מכבי חיפה, ומיכאל זמברג ועידן טל, 600 אלף. ושימון גרשון. ושימון גרשון. היו סכומים מטורפים, גיידמק הרים את המניה למעלה. הלאה. קטן חזר מחול, ינקלה לא יכל לראות שהסמל של מכבי חיפה ילך לביתר, שילם לו. אתה אמרת מה הוא עשה במכבי חיפה מאז שהוא חזר, אז אני יכול להגיד לך 4 אליפויות, פעמיים שחקן העונה. בסדר? זה אחד. עכשיו, שנייה. רגע. עכשיו רגע. עכשיו לסוגיה של אבו פאני, שוות אותו לקיליאן אמבפה. אוקיי, בסדר גמור. יכול להיות שבישראל הוא קיליאן אמבפה של ישראל, אין בעיה. אגב, שאתה לא יודעת מי זה אבו פאני, אני לפני 3 שנים אמרתי שהוא כוכב כדורגל. אבל, תבין דבר אחד. קיליאן אמבפה עולה לפריס סן ז'רמן 50 מיליון יורו לעונה. שילמו עליו למונקו 180 מיליון יורו. זאת אומרת, כל משחק שלו, לפני שהוא הוא קבל עוד את המשכורת, הוא עולה 50 מיליון יורו לשנה. ברור שקבוצה ששילמה 50 מיליון יורו, רגע, רגע, שקבוצה ששילמה 50 מיליון יורו לשנה, לא תיאבד שחקן ביציאה. הכלי היחיד של מכבי חיפה היום, רגע, עבדאללה, אבל תן לו שנייה לניסן לסיים, ואז אנחנו ניתן לך לדבר. הכלי היחיד שיש למכבי חיפה, לאלץ את אבו פאני לחתום, וזה ראה ערך מקרה שון ויצמן בעבר ותומר חמד, שזה קרה לא מזמן ויצמן, זה יציאה, לא תחתום, שבע צפונה ביציאה. זה לגיטימי, הרבה קבוצות באירופה. גם במחיר של פגיעה במכבי חיפה. כן. תזכור. עבדאללה שלך. אין פה פגיעה רק בשחקן. מכבי חיפה גם נפגעת מזה. אין בעיה, אני אשביע את ג'אבר לאוטו. אני אשביע את ג'אבר לאוטו. אני אעשה מג'אבר עבדאללה. עבדאללה, מה שמסביר ניסן, הוא אומר מבחינת מכבי חיפה, לא רוצים להשביע שחקן שהם יודעים שהולך בסוף השנה. פשוט. זה עסקי, נטו. נטו עסקי, ברור. הכל ביזנס. אתה לא תקדם גם כן עברית. אז מה שרציתי להגיד, שבאירופה זה לא קורה. מה אתה אומר? אז אתה לא יודע, אתה יודע כמה דוגמאות כאלה יש? תן לי דוגמאות, ניסן. קודם כל, בארסנל היה בשנתיים האחרונות לפחות 2-3 דוגמאות כאלו. גם באתלטיקו מדריד, היה כל כך הרבה, הוא נאחז בשחקן הכי טוב בעולם היום. הוא נאחז בשחקן הכי טוב היום אמבפה, והוא נותן את הדוגמה הזאת. חוץ מזה, שזכותה של מכבי חיפה לנהוג כמו שהיא רוצה. אף אחד לא צריך לקחת... עבדאללה, הסיכום שלך של הדיון? הסיכום שלי שהוא לא נתן לי שום שם. היום פריס סן ז'רמן החתימה 5 שחקנים בחינם, גם רמוס הגדול, גם אחרים. מה הקשר? מה הקשר? שחקנים שלא רצו להאריך חוזה, בזה הוא צודק. אז הם לא האריכו חוזה, אז הם בחינם, מה הקשר? אבל לא, אבל הם לא, מה שהוא אומר שהם לא ביציאה. לא רמוס היה ביציאה, לא מסי היה ביציאה. רמוס בגיל 35. אבו פאני בגיל 22-3, זה שונה לגמרי. ריאל מדריד לא רצו אותו, הוא נותן, הוא נאחז בו, עם כל הכבוד לאבו פאני, ישווה טוב שאתה משווה אותו גם למרדונה. חבר, תירגע, אבו פאני שחקן טוב, היו יותר גדולים מנובקה מחפה. יגאל קאץ כותב שדוד דחיה ישב בספסל, כי לא רצה להאריך חוזה ביונייטד, ישב 8 משחקים בחוץ. היו הרבה דוגמאות לזה. יש דוגמאות, יש מלא פרק, כרגע לא קופץ לי, הוא עבדאללה, אתה מסלף את העובדות, האמן לי שאני אומר לך שהרבה קבוצות באירופה נוהגות ככה, ואין ברירה אחרת. יש קבוצות שנוהגות ככה, ויש חוץ מזה, אם אני מכבי חיפה... רגע, לא עניין פרטי, אם אני מכבי חיפה... שנייה, אני ג'נרל מנג'ר מכבי חיפה עכשיו, בסדר? כן. אני יודע, אבו פאני, במאי, עוזב. בסדר? למה שאני אתן לו דקות על חשבון ג'אבר? שיש לו חוזה, אולי ג'אבר יהיה אבו פאני הבא. זה כבר שיקול אחר. זה השיקול! כן. זה השיקול! אני רוצה סיכום, אני רוצה סיכום של עבדאללה לפני שאני מסיים את הדיון. כן. כן. אני אומר גם בישראל, גם פרס, אלאח, נתנו לו לשחק, תכבדו את האנשים, תכבדו את השחקנים, תכבדו את רצונם, זה שחקנים שהם, שהוא כן הוא רוצה, הוא רוצה בסכומים מסוימים, שמכבי חיפה לא רוצה... אין בעיה, זכותו? אין בעיה, זכותו? זכותו? תן לי להשאיר, לא הפרעתי לך, שנייה. אז מה שאני אומר, השאירו אותו שנה אחרי שנה, כנראה שהם לא בנו עליו יותר מדי, ואל תפריעו לי, שנייה. כנראה שהם לא בנו עליו יותר מדי, שחקנים אחרים, נטע לוי, נתנו לו כל שנה להישאר במערכת, שיבחו אותו, נתנו, שילמו לו מה שהוא רוצה, הכל טוב ויפה, נתנו לו סייר הקפטן, אין לי בעיה עם זה. עכשיו אתה עוד פעם אתה לא מדייק בעובדות. קודם כל נטע לוי, נתת עכשיו דוגמה לשחקן שקיבל 700 אלף יורו הצעה מצ'סקה, ויתר עליה,
ויט, מה זה מה הקשר? הוא יכל ללכת ליאנקלה, היו שחקנים בעבר שבאו לחוף המסגר, נתנו ביתה בשולחן, אמרו לו, אנחנו רוצים ללכת. אם הוא היה עושה את זה, יאנקלה היה משחרר אותו. הוא ויתר על הרבה כסף בשביל להישאר פה. אל תיתן את ההשוואה הזאת. היא בכלל לא נכונה. היא בכלל לא נכונה. ועד היום הוא בלי חוזה. הוא חוזה עוד מלפני 3 שנים. הוא מתנהל עכשיו בשקט מופתי על הערכת חוזה. תדייק בעובדות, אבדאללה, תדייק בעובדות. אתה נוקה בשמות של שחקנים בשביל להרים לאבו פאני ואתה מנמיך אחרים שזה לא פייר. עשית את זה לקטן ביום שישי, עכשיו לקפטן. אבו פאני כבודו במקום המונח, אני אוהב אותו לא פחות ממך. הוא יגיד לך את זה בעצמו. אבל אל תרים לו ליותר ממה שהוא. אוי, אתה, יש לך הבנת, אני אשמע בצורה קיצונית. אז דיברתי, אחי, דיברתי על השאלות. לא, אמרת, הקפטן את תל אביב, מקבל. אנחנו גולשים. טוב, חבר'ה, אנחנו גולשים. אבדאללה. הרי שאלת אותו, למה השאלת אותו? למה השאלו את אור פרץ? אני רוצה לסיים את הדיון. למה את גלאזר השאלו? אני רוצה לסיים אותו, ואתה ממשיך אותו. אני רוצה לסיים, כי יש פה מיצוי. הוא אומר ככה, זה בסדר. אבדאללה, זו זכותו לחשוב ככה. זכותך, ניסן, לחשוב כמו שאתה חושב. אבדאללה, היה לך הערב מעל ומעבר זמן. על המשחק. המשחק, אנחנו חייבים להמשיך הלאה, אני מתנצל. בהזדמנות אחרת. קיבלת את כל הזמן האוויר הראוי לך. כל הכבוד, אבדאללה, כל הכבוד. אני מאוד מקווה שהפרשה תגיע לסיום. כולנו מקווים. אני חושב שיש קונצנזוס פה. כולנו מקווים. אני מקבל כרגע אס-אמס. כרגע אני מקבל אס-אמס, שכרגע זה לא הולך לכיוון הטוב. בסדר. אני כרגע מקבל אס-אמס, שזה לא הולך לכיוון הטוב, וזה מאוד מעניין. מאוד מעניין, זה בניגוד לשמועות שיצאו, כי באמת בדקתי בשעה האחרונה קצת שמועות שיצאו, שהם יושבים ו... לא אמרנו יושבים. לא, אני אמרתי שאתה אמרת. אני כרגע מקבל שכרגע בסדר. זה מאוד מעניין. חבר'ה, זה שעות מאוד קריטיות לעתיד של אבו פאני בכלל. מכבי חיפה, בוא נעשה. אני חושב שהוא עושה טעות חיה. אני יכול להגיד משהו? אני יכול להגיד. מכבי חיפה תתגבר על קטע של אבו פאני לא יהיה. אני אומר לכם, אמיתי, תתגבר. נכון שהוא שחקן גדול. אתה יודע מה יהיה, אבל אם אחרי משחק אחד לא טוב והפסד, אתה תחזור לדבר על זה. אל תשכחו שם. ואם יהיה 2-3 משחקים, אז יהיה יותר לחץ. לחמני. אסור שזה. אתה יודע איך זה עובד. הוא לא יחזור. יש שני דברים. יש את אבו פאני, שהוא בקו עלייה אדיר, והוא שחקן באמת גדול. כן? אני אומר את זה עוד פעם. אבל יש את מכבי חיפה שגם היא תתגבר, מכיוון שנטע לוי חוזר לרוטציה. מועדון יותר חזק. מועדון תמיד יותר חזק, גם עם נטע ויש ג'אבר פתאום, ונטע, תשים לב איך פתאום באים שחקנים. יש לך את מאור ויש לך פה, לא חסר שחקנים. עכשיו רק מה אני אומר? השאלה מה ג'אב, מה עם אבו פאני? איפה הוא יהיה? בעוד חודש, עוד חודשיים? אמרתי, אבו פאני משחק רולטה על החוזה שלו, על העתיד שלו. אני מקווה... אמרת מאור? שיתקשר למאור ובוזגלו, שישאל אותו עם הקבלת החלטות שלו בקריירה, בשנים האחרונות, הייתה נכונה, ואם הוא היה משנה דברים. יש דברים שאתה עושה אותם, אתה יודע, ילדים בגיל 23, בגיל של אבו פאני, קשה להם מאוד מאוד לקבל החלטות, כי הם ילדים. אני בגיל 23, לגבי אבו פאני, לגבי אבו פאני יש עוד עדכון אחד משמעותי, ואנחנו אחרי החסות הקטנה נותנים אותו. הפלייאוף, כמה שניות וחוזרים. לחסות. קבלו 3 דברים קלים בסדר עולה. גרגר אורז, נוצה, ולהחליף רכב בקליל. רכבים פרטיים, מסחריים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. סנפלאואר, מגוון זרים בעיצובים מיוחדים מ-50 שקלים. סנפלאואר, גושן 60, קריית מוצקין. 8-4-2-4-5-2-4. ועכשיו, הפלייאוף. טוב, חזרנו. העדכון שאני יכול לתת אחרון לגבי אבו פאני הוא... יש איזושהי הבנה של הצוות המקצועי של כל מה שקורה, והצוות המקצועי, דורון, רוצה את אבו פאני בסגל ביום שלישי למשחק מול פיינור. אבל באותה מידה... שנייה, יש פה מעבר לעניינים כרגע המסעים ומתנים, יש גם צוות מקצועי שרוצה את מוחמד אבו פאני ביום לצוף, שלישי. אבל זה לא תלוי בו. הוא לא משלם הצוות. אז אני אומר לך שזה... בתוך מכבי חיפה... אתה אומר גם בלי חוזה יכול להיות שייתנו לו לשחק. מה פתאום? קודם כל, הוא חותם על חוזה. אם הוא לא חותם... אם הוא לא חותם, ייתנו לו ביום של... אין סיכוי! ינקלה לא יסכים. תגיד לי, מה, נראה לך שברק יעשה את זה? זה לא קשור לברק, מה זה, פינג פונג? אירופה, כן. אתה לקחת משהו, המשכת אותו כמו שנוח לך, וענית על עצמך על הזה. לא, זה לא מה שאמרתי. אמרתי שלצד המסע ומתן הזה, יש רצון של הצוות המקצועי לסגור את זה עד יום שלישי, כדי שישחק... וזה מסר גם שהוא עבר, זה הנהלת המועדון. בזה אני מסכים. אני כרגע קיבלתי, אגב, אפרופו אבו פאני. אגב, יש פה תמימות דעים בשולחן שצריך אותו מקצועית ביום שלישי. צריך אותו כל הזמן, כל השנה. אם אתם יכולים להעלות את מאור בוזגלו,
הייתי מאוד מאוד רוצה לדבר איתו על קבלת החלטות של שחקן, שייתן מפה עצות לאבו פאני. אתה יודע, אתה לא יודע, אבל את כל מה שקורה... דורון, שואלים אותך, כל התמונה, 50 פעם במהלך השידור, אביאל זרגרי, תגובתך. אביאל זרגרי קשר בית ירושלים, הגיע למכבי חיפה, תגובתך, דורון. ממה שאני יודע... שאלו הרבה, יאיר פולאצ'ק שאלה... ממה שאני יודע, גם לפני שבועיים לא היה שום עניין בו, גם היום לא הייתה שום פנייה לגביו, למרות פרסומים כאלה ואחרים, וכל אחד יש לו את המקורות ואני מכבד אותם. ממה שאני יודע... ואני מכבד, אני פשוט בדקתי, כי ראיתי בכל מיני מקומות, אז התקשרתי במכבי חיפה, שללו את זה על הסף, אמרו שלא הייתה שום פנייה. ממה שאני יודע... סגור בהפועל באר שבע. אוקיי, אז אם ככה זה מתיישר. ממה שאני יודע, סגור בהפועל באר שבע. ומה אתה יודע, נחמני היקר, שגם לך יש את המקורות שלך? מה שניסן יודע. אז גם אנו, אז בגלל זה, הוא לא במכבי חיפה. סגור בהפועל באר שבע. תראה, כן, אה? כן, תעשה אחד ועוד אחד. מי הנאמן של בית"ר ירושלים? נו, בחייך. יונגר, מי היה הנאמן של באלונה הזה? אז גם בסדר. קל מאוד לסגור את זה. חבר'ה, אבל בלי חלילה שאני... אני מאוד מעריך את זה כרגע. ואני אומר לך... אני לא חושב... ואני אומר לך עוד פעם, שישימו את הג'יטונים, אנחנו דיברנו על הרולטה, את הג'יטונים על אבו פאני. אם רוצים להשקיע על זרגרי, שים את הכסף על אבו פאני. יש לך שחקן שהוא כבר משלך, אני איך קודמים, תמיד מכבי חיפה יודעת לצ'פר את אלו שבאים מבחוץ, אלו שמהבית... אודי הראל כותב לכם, האם יש כוונה להביא את עומרי אלטמן? לא מדברים עליו. לא. לא יודע, כאילו מאיפה מבין את השמות האלה. זה השמות ששואלים אותנו. שימי עטיאס ואחרים קודם לכן ביקשו שנדבר על טלב טוואטחה, על הצורך להחזיר את טלב לסגל. לא יקרה. למה לא? למה אתה ישר פוסל? אני אומר לך שאני יודע. לא, יש הבדל בין לא יקרה ללא קורה. חשבנו שיקרה. חשבנו. לא קורה כרגע. חשבנו שיקרה, לא קורה. ברגע ששון... אתה אומר, גם לא יקרה. ברגע... אגב, שון היה בסדר אתמול, נכון? ברגע, הגנתית, כן. הגנתית. אתה ראית קודם כל... שולה להתקפה זה נורא קשה. נכון. הוא ורז מאיר. אם היה אפשר לעשות... אני מדבר מקצועית. אם היה אפשר להכניס את... אתה יודע שלי יש מגינים, בלי לזה זה חס וחלילה בשון, ומגינים שתוקפים ומגביעים קרוסים הרבה יותר יפה, זה ליגה אחרת. כן, אבל זה רמה אחרת. לא, ברור. אם היה אפשר להכניס את סן מנחם ואת גולדברג לאיזושהי מכונה ולשבט אותם ולעשות, אז היה יוצא מגן שמאלי אחד. איך איציק אהרונוביץ' חברנו אומר, להכניס לבלנדר שייצא כן, אחד. כן, אז היה יוצא אחד נורמלי. היה יוצא אחד מגן שמאלי נורמלי. כי אתה ראית אתמול לא, גם... לא, מילה נורמלי לא, מילה מגן שמאלי טוב. בדיוק. אתמול, אתה ראית גם, סן מנחם, תשמע, זה השאר שמכבי חיפה קיבלה, שאר שנערים ג' מאמן בנערים ג' כועס על המגן שלו. זה אתה פלייסינג. לא, פלייסינג. אתה לא קופץ בתוך הרחבה, אלא אם כן אתה יודע, במיליון אחוז שאתה לוקח את הכדור עם הראש וסן, יש לו איזה אהבה למשחק ראש הזה, תן גוף לשחקן, הוא לא יכול לעבור אותך. אסור לך בשום פנים ואופן שמלמד יישאר לבד ויחליט מה הוא עושה. זה באמת רמת הגנה ברמה הכי נמוכה שיכולה להיות. שון עמד הגנתית נהדר. שרון כותב לך שהוא היה משיל עכשיו את גולדברג ומחזיר את טלב לסגל. זה שרון. אבל שרון, אתה לא קוראים לך ברק באחר, אתה קוראים לך שרון. מה לעשות? וברק בחר, וברק בחר צריך להסתדר איתו. וברק בחר... הוא רואה את השחקן מקרוב באימונים. לא, ראה את הקרמה ואת הפרצוף. אגב, אודי הראל מזכיר שהוא רשום לאירופה, חברים. אגב, אתה לא רושם... דורון. אני חושב... אנחנו לא באנו מהטניס. יש שיר של עומר אדם. אני הייתי מחזיר אותו לנהל. יש שיר של עומר אדם. פרצופים? אני חושב שעומר אדם קיבל השראה מאוד מאוד גדולה מטלב טוואטחה. חבר'ה, אני חושב... לכתיבת השיר. אני חושב שנושא... הוא זה גם יצא פחות או יותר ביחד. נושא טלב טוואטחה צריך לעלות, אתה יודע, באמת בבדיקה רצינית, איך קורה ששחקן שכולנו רצינו לראות אותו. אני אומר בצער רב. נכשלנו, בסקאוטינג נכשלנו. איך יכול, לא היה, הוא כבר היה פה, כאילו מכירים את ה... לא, אז זה משהו היה לפני שהוא יצא. כן, הוא גם נבחרת. אבל מכבי חיפה, תקשיב, משהו כל הפרשנים, כולנו היו תמימי דעים בגלל המצג שם בנבחרת, פה משחק, שם משחק, הוא נראה טוב. נכון. וכנראה שזה לא קשיב. אלי סעדון שואל אותך, דורון, למה באמת ברק בחר לא סופר את הוואטחה? אז אמרנו שמה ש... ברק בחר הוא טיפוס שנותן לשחקן הכל מכל וכל, אבל ברגע ששחקן לא מחזיר אותו דבר. ושנה שעברה הסיפור לברקס עם ה... אותה ארוחה ש... הברקזיט. לא, לא, זה הסוף. רגע, שנייה. זה הקש ששבר את הרב הגמר. זה הסוף, אבל הסוף הזה, הסוף הזה גמר. מה הסוף? כל הזמן שלא... דורון, אתה המצאת את המושג פה, ברקה. ברגע ששחקן נכנס... ברגע ששחקן נכנס, וכל פעם זה לא הולך, אין ברקה, אז הם מאמינים בזה, זה נגמר. וברק בחר זה איש... הרי הוא החזיר את מכבי תל אביב לאליפות עונה שעברה. ברק בחר, הוא איש של ברקה, הוא רואה את זה. הוא רואה את זה, ואם אין לך את האנרגיות. רואה נה, תקשיב, שפת גוף, קל מאוד לקלוט באימון. חד משמעי. אמנואל צגאי שואל, למה על טוואטחה לא משקיעים מחוץ למגרש את כל המעטפת השקיעו על שואה בדיוק כמו שעשו על שואה, זו השאלה שלו. אתה לא יודע מה אתה קדם. אבל פתחו פינת ליטוף עם שואה
והיום הוא באמת... חזר, היום אנחנו רואים מה קורה איתו. וזה חזר לך בומרנג. היום הוא על המדף. היום הוא, היום הוא מתאמין לי, היה לי, אתה בוא, אני יכול היום לחשוף, כי הוא כבר לא במכבי חיפה. אני מאוד מאוד אוהב את הילד הזה, הוא חבר, ביום יום אנחנו גם מסתמסים, ואני אומר לך על הכיפק. וילד מקסים, אתה יודע כמה שיחות היו לי איתו? אמרתי לו, ירדן, אתה עושה טעות, אתה עושה טעות, תילחם על המקום שלך, אתה ילד, אתה כישרוני, תתאמן ברצינות, תשקיע את כל כולך בכדורגל, הזמן שלך יגיע, יש לך כישרון על, באמת, אני חושב, השחקן הכי כישרוני בכדורגל הישראלי, גם היום אני אומר את זה. הוא הלך עם הראש בקיר, האמן לי שאני בטוח שהיום שורת מכבי חיפה לוקח את אליפות ורואה איפה הקבוצה נמצאת. בוא נאמר ככה, לירדן שהוא היה מקום בסגל של מכבי חיפה למשל במקום בן סער. אני חושב שהיה לו מקום, מבחינת הכישרון הוא צעיר, הוא גם מתאים למרקם, אבל ברגע שאתה מאמן אחרי מאמן, לא יכול להסתדר איתך, ואומרים את זה הגדולים מכולם, אתה צריך להסתדר עם המאמן, לא המאמן איתך. ואם זה קורה גם ככה לטעותך, אז זה לא יעזור, ברק בחר הוא יותר חזק מכולם, והוא לא רוצה אותו. שי לוי כותב שהעסקה הכי טובה של שחר בשנים האחרונות היא שוע תמורת אלי מוחמד. וואו, זה שיחוק. אגב, שזה לא בדיוק שוע תמורת, לא משנה, אבל עדיין. שוע כבר עבר, היה פה את הכסף שנשאר. שחררת את שוע מפה. שזה היה הכי חשוב מבחינת זה. לא, ולקחת שחקן ששווה מיליון יורו אלי מוחמד, ולא איבדת את ההשקעה על שוע. נכון. כי אחרת היית מאבד את ההשקעה עליו. שיחוק ומילה טובה גם לחוגג. כן, נכון. שהוא הלך על ינקלה. הוא לא הלך, הוא חוגג, הוא לא רצה לשלם, חוגג, חוגג, בוא נסביר לך מה קורה. הוא לא רצה. אז יפה, אבל הוא עושה את זה יפה. חוגג איש מאוד מאוד יקר, באמת, בן אדם נחמד מאוד, הוא פשוט חשב שהוא משחק פלייסטיישן ולא מנהל קבוצת כדורגל, אני התראתי גם על זה פה, אמרתי לכם על זה לפני שנתיים, ככה לא בונים קבוצה, ככה בועט, שאתה עולה עם כל שחקנים שרק אוהב, בתר כדור לרגל ירושלים, שאתה קונה רק שחקנים לפי הפנטזיה, מיכאל אוחנה, אלירן עטר, עידן ורד, שואה, אתה מביא רק שחקנים, חנן ממן, אתה לא מביא שחקנים שעובדים, אתה יכול להחזיק בקבוצה אחד כזה, אמרתי, אתה לא יכול להחזיק 4-5 כאלו, מי יעבוד? אז מה עשו? שמו 4-5 כאלו מקדימה, הייתה לי מוחמד, ויאללה, אודרו, בוא נשחק כדורגל, זה לא עובד ככה. רגע, אסף חזיזה כותב משהו נכון, אם לא חוגג, שהוא עד היום היה ביציע של מכבי חיפה. אני מסכים איתו. אני לא, הוא היה משחק במועדון אחר. איזה מועדון? מועדון אחר? כן, היו משילים אותו. בני יהודה עוד פעם. משהו כזה, כן. מכבי חיפה הוא לא היה. אבל היית מפסיד הרבה כסף. נכון. אז לפחות לא הפסדת. ברור, ועשית עסקה, לקחת שחקן. היום אנחנו רואים עד כמה הוא טוב. אפרופו עסקה, אפרופו עסקה, שאלות ששאלו לאורך השידור, פשוט לא רציתי להיכנס לזה תוך כדי דיונים והכל. דורון, איך אור הפנים שלך? מצוין. מצוין, אתה אומר. של ניסן, איך אתה, איך שלך? אפשר תמיד יותר טוב. אני חושב... למה, לאן לוקחים אותנו לניקוי פנים? לא, הבוץ של ים המלח הוא נורא טוב לאור הפנים. השאלה, מי מכם, הפנים שלו יהיו יותר חלקות אחרי... אתה יודע מה, אני הייתי... נכון לעכשיו, אני זה שמרוויח. הייתי מאוד מאוד אופטימי, אבל... חבר'ה! אני כבר קומסי קומסה, 50-50. כי אני אגיד לך מה אני... אני רואה תמיד את הצד של השחקן. אני רואה תמיד את הקטע שהוא רואה את ינואר. ואני יודע מה... עוד פעם ינואר, זה מאי. מאי, בסדר. ינואר הוא יכול לשבת עם לחמני ולחתום חוזה איפה שהוא רוצה. זה כן, נכון. הוא יכול גם היום. הוא יכול גם היום. בוא אני אחדד לך גם משהו, הוא יכול גם היום. עוד לא. עוד לא. רסמי לא? עוד לא. שמעת 24 שעות האלה? לא. נקביעו את גורלו. אוקיי, בסדר. דורון, בוא נאמר ככה. ועדיין אני אומר... דור מיכה, שנה שלמה היה בקפריסין, וידע בדיוק איפה הוא משחק. זה לא אותה סיטואציה. אתה יודע למה? כי דור מיכה היה לו קבוצה, הוא שיחק כדורגל, היה לו קבוצה שחק כדורגל, אתה גם לא יודע הרבה דברים, יכול להיות שאני יכול לחדש לך, איפה הוא רצה לשחק, אבל בוא לא נעשה לו עכשיו, הדברים מתועדים ואני יכול להראות לך אותם, אבל זה לא היה בינואר כמו שאתה חושב. אני ראיתי דברים מתועדים גם לצד השני. זה לא היה בינואר כמו שאתה חושב, זה נסגר הרבה אחרי, ואם מכבי חיפה הייתה רוצה אותו, הוא היה פה, אבל היום הוא בהפועל באר שבע, והוא אחלה ילד ושיצליח. הסיטואציה שונה, דור מיכה, הסיף שחרור שלו היה ידוע, זה 100,000 יורו. קבוצה שתיקח את אבו פאני פה בכדורגל הישראלי, נכנסת ללופ של דמי השבחה. דמי השבחה נקבעים על פי החוזה האחרון שמוצע לשחקן, קרי 200,000 דולר לעונה, יצטרכו לשלם לפי דעתי משהו כמו 2 מיליון שקלים של דמי השבחה, זה גם לא מעט כסף, אם השחקן גם רוצה מענק חתימה ועוד שכר גבוה. רגע, דורמיקה הכל... מזכיר לנו עוד דבר, הייתה גם התערבות על השערים של בן סער, ניסן, אתה אמרת מעל 12. ואני אמרתי פחות. 12, והוא אמר פחות. אני גם בזה מרוויח, ניסן. כרגע יש לו שער אחד. כרגע יש לו שער אחד. אם הוא ייתן 8-10 שערים פה, תגיד תודה. כרגע יש לו אחד? נו.
יש עוד 40 משחקים. תעשה לי טוב, אחי, אני כבר יודע לאן זה הולך. יש לו 40 משחקים. אבל אני מת מעל בן סער. בוא, אישיות יוצאת מגדר. דורון. אתה רואה איך זה עובד. דורון, שנה שעברה, בתחילת העונה, בשלב הזה, ישב ניסן ודיבר על דוניו כאחד בלוף. ובסוף הוא נתן 8 שערים, והיה פקטור. אז אני אומר לך שבן סער... אז אני אומר, חכה בסבלנות. בן סער, אם הוא לא ישחק באופן רצוף, ואני לא רואה את זה... הוא לא ישחק באופן רצוף. אז הפציעות האלה יחזרו. שמעת? הוא לא יכול, בן סער בגיל כזה, שהוא לא יכול, עם כל הכבוד, לבוא לידי ביטוי. הפציעה הזאת לא במקרה. הוא היה חייב, אני אומר לך, אחי, אמיתי, בלי ואני, אני בן סער, אני חושב שהוא עושה טעות שהוא בא לפה. אבל תגיד לי מה, הוא ילד עלה מהנוער? אני אסביר לך למה? כי בהפועל חיפה הוא היה משחק. אבל הוא ילד שעלה מהנוער. הוא לא יכול להתמודד עם... אבל עדיף לו... הוא לא יכול להתמודד היום עם הכישרונות שיש במכבי. מה הקשר? אבל עדיף לך להיות... זהו, הוא לא בגיל הזה שלו. ראש לשואלים ולא זמן הרי. הוא צריך את זה. דורון, אתה טועה. הוא צריך לשחק. בן סער לא יכול לשבת בספסל או ביציע. חבר'ה, אתה לא מבין. השרירים שלו, ניסן... שי לוי כותב, הלו, כולם מחזור שני. ניסן. ניסן, למה הוא נפצע אז? ההפך. הוא חי... ההפך, נפצעים בגלל עומסים, לא בגלל שאתה לא משחק. לא, זה עומסים, אתה לא מבין ברגע שאתה לא משחק בגיל שלו, והוא לא ישחק רצוף. דורון, זה משהו פיזיולוגי שהמצאת אותו. ויש שחקנים שיכולים להיפצע, ויש שחקנים שיכולים להיפצע כי נפצעו? יש, אבל בן, במכבי חיפה, אני אומר לך. אני אומר לך ש... לא נשחק הרבה. אוקיי. ולכן הרווחתי גם את מה... יש לך טיפול פני, יש לך ים המלח סוף שבוע. ים המלח הרווחתי עליך בינתיים. חכה, זה עוד לא, בינתיים. רגע, ומה עוד? אתה יודע אם אתה תפסיד את ים המלח הזה? רגע, תקשיב טוב, אני לא... אני לא מקנה בך. קודם כל, אני מוכן להפסיד מישהו, אני רוצה... איך אתה מוכן להפסיד? אני מוכן להפסיד. תודה, הוא יקשר לאבו פאני, יגיד לו, תשלם לי. ברור, אבו פאני שלם. תקשיב, אם דורון מפסיד את זה, אתה יודע מתי הוא שולח אותך? פברואר ביום הכי קר בשנה, לא, לאפס. סמוך לצום כלשהו. פברואר זה כיף בים המלח, הוא שולח אותך בחום של... שבא לך למות. עכשיו תקשיב מה שאני אומר לך. רגע, הרווחתי פה ים המלח כנראה, ואני הולך להרוויח מה? מה התערבתי איתו, נו? על בן סער זה מסעדה. על בן סער מסעדה. וזה גורמה. אז תגבין, אני מסודר. אתה מפסיד תמיד, זה גורמה. אתה מפסיד. אין פעם שהפסדת משהו שזה גורמה. כמה שהוא לא ירוויח, שום דבר לא ישתווה להתערבות עם אבוקה. לא יהיה, לא תהיה התערבות כזאת. לא, לא מבוקה, רימיתם אותי פה. לא, אף אחד לא רימה. תקשיב טוב, אתם עבדתם עליי. אתם עבדתם עליי. תקשיב טוב. אתם עבדתם עליי. תקשיב טוב, זה נחמני פה. אתם עבדתם עליי. אתה נחמני. עזוב, זה אני לא אשכח לך, זה מעולם. אם אני היום סרט בורקס, אני מלהק אותך. עד יום מותי, אני לא אשכח לך, אחי, את זה שעבדת עליי. אתה עשקת אותי. עשקת אותי. כן, אתה וניסן. תקשיב טוב, אתם הלכתם, אכלתם צהריים בתום. גיליתי הכל, כל התסריט קיבלתי. עשיתם פה, עשיתם את הרגיל. קודם כל בתקופה היא, אכלנו הרבה צהריים. אני צריך איך לחמן להביא לו אותה. תקשיב טוב. עוד תן לו עוד משחק. תן לו עוד משחק. תן לו עוד משחק. אני... רק בוא אתך, תן לו עוד אחד. אתה עוד איש, זה נצח בדיוק על שישי. תקשיב, כן. אני ככה הייתי כל השבוע הזה, שבועיים האלה. ולצערי הרב פה, עשקתם אותי. אתה יודע מה היה גדול? שאני אמרתי את זה, אפילו ברק בחר לא ידע שזה יקרה. אף אחד לא יודע. הוא רק הבין את זה. אף אחד לא טעה. רגע, רגע. סמיר אבו פאני כותב לך ניס דורון. כן. עוד לא הרווחת? סבלנות. שוואיה, שוואיה. אני מאמין. מי זה סמיר אבו פאני? אני לא יודע. אני מאמין. סמיר, אני מוכן. תשמע, אבו פאני יש רק משפחה, אני חושב אחת. זה לא ג'אבר שיש בטייבה ויש זה ויש זה. אני חושב שפה במקרה הזה, אומר לך לא הרווחת, אז סבלנות. סבלנות, דורון. את הכסף זה לא סופרים במדרגות, דורון. הוא כבר לא מחייך. תראה, ניצר לו אוויר. תראה, ניצר, הוא כבר לא... תראה, מה התערבנו בדיוק? סוף שבוע בים המלח עם הבוץ וכל הפינוקים. קודם כל, אתה יודע מה? אני מוכן להפסיד. איך אני שאבו פאני? אתה מוכן להפסיד? כן, בשביל אבו פאני. ובשביל מכבי. נשבע לך. אתה יודע מה הוא יעשה לך? הוא יזמין אותך סוף שבוע. לא, אני אסגור את זה. לילה על חשבון, לא לילה. יש לי חבר טוב שדואג תמיד להשלים לי. הכל בסדר. אין לי בעיה. אני מוכן להפסיד. אבל, שעון החול... לירן מזרחי כותב שההתערבות הייתה עד תחת העונה, התשובה היא לא, ההתערבות היא עם חותם. עד הסוף, חותם או לא חותם. חותם או לא חותם. הוא אמר שהוא יחתום לפני הליגה. נכון. אני אמרתי שלא. יפה. זה נכון. אבל עדיין ההתערבות היא בכללית. ההתערבות בכללית. כן. זה שזה נמשך כי זה פוליטיקה. זה אבו פאני יש לו אורך נשימה. וואד אגבריה כותב שסמיר הוא הדוד של חמודי אבו פאני, אז אנחנו תקשיב לי, קח את מוחמד אבו פאני, ואני ראיתי את האנרגיות הטובות שלו. מה עכשיו כתבו לך? כתבו לי. מי כתב שאם אתה מפסיד, אתה הולך מביא לו בוץ פה מלמטה, רק שיהיה לו נעים. יהיו הפתעות. יהיו הפתעות. אני כרגע יושב בשקט. אני יושב בשקט, בינתיים זה. בינתיים אני המרוויח הגדול. דורון, רק תעשה לי טובה. אם אתה במקרה מגיע לים המלח,
הייתי, מה זאת אומרת? ואתה צולל בלי עיניים פתוחות. אין בעיה, אחי. בסדר? מכיר את הבדיחה הזאת. אח שלי, בוא נריץ, בוא נקווה שאבו פאני יחתום. למה אין לו הרבה זמן? אם בעד פאני לא... רגע, אם אבו פאני חותם אז הוא מרוויח. לפני שאתה נוסע לים המלח... אז אתה מקווה שאבו פאני יחתום? כן. למרות הכל אני מקווה. למרות הכל. לפני שאתה נוסע לים המלח, תבוא אליי שאני אתן לך חכה. ניסה, אתה רגוע יותר מדי. תקשיב טוב, הוא דובאי. דק דק כזה. נסעת אליי לדובאי ולא נתת לי עד היום את דובאי. לא, אחר כך התערבנו והשוויתי ואז בגלל זה. השוויתה כי מפאת הכבוד שלי אליך. איזה דובאי, הקורונה, אתה רצית... לא משנה, הפסעת לדובאי. קיבלת טיול מהוואן, לא טסת לחול, ליוון, אתה רצית לדובאי? אשכרה, נתנו לי טיול, כתב מצטיין ולא לקחתי. זאת אומרת, כמה אני קיבלתי מישראל היום לתאילנד ולא טסתי. לא משנה, חבל, חבל. היה לי פלאפון חדש, שהייתי יכולתי לקבל או פלאפון או זה. חבל לא לקחתי פלאפון. זה עד היום לא עובד כמו שצריך. כן, אני אעיד. דורון זה בן אדם, עכשיו תיתן לו סוף שבוע בפריז, הוא יגיע לפריז, יסתכל על מידע לייפל ויגיד. בשביל זה באתי. בשביל זה באתי, באיטליה זה ככה, פה זה ככה. עדיף כבר פלאפון. עדיף כבר זה. חברים, היה לנו כיף, שעה קדושה. סמיר, תרים אליי טלפון. יש לך בטח חדשות. אגב, לא דיברנו בכלל על פיינורט, על יום שלישי. יום שלישי מחר קטן משתיים, יום שלישי, פלייאוף מאץ' דיי 10 בבוקר. אנחנו מתחילים עם תוכנית פלייאוף של יום משחק. קומפוט וניסן יהיו כאן איתי. אני רוצה להגיד תודה רבה לאוויר המויה לטכנאי. תום וקנין על הדיגיטל. רוחו של אור קורצ'ק פה באולפן. איפה רוחו? ביי קומפוט. לא ישמור. באמת? ניסן קניאס, קניאס אימא, תודה רבה. תודה רבה לכם שהייתם, הגבתם, שיתפתם והייתם חלק מהתוכנית שלנו. כמובן שהכל בטוב, אנחנו בסוף פה בשביל הכיף. וביחד, אהבת חינם, איך נחמן יאמר. כולם ביחד, יהודים, ערבים, כולם ביחד. חד משמעית. זה מה שצריך להיות. כדורגל זה... ביי חברים, שבוע טוב. דת אחת. הפלייאוף בחסות. קבלו שלושה דברים קלים בסדר עולה. גרגר אורז, נוצה, ולהחליף רכב בקליל. רכבים פרטיים, מסחרים או משפחתיים במחירים מטורפים. רכב קליל, ברקת שבע חיפה. סנפלאואר, מגוון זרים בעיצובים מיוחדים מ-50 שקלים. סנפלאואר, גושן 60, קריית מוצקין.